התיעודים הדרמטיים האלה מגיעים בימים האחרונים מאלג'יריה שעולה בלהבות. אללהו אכבר, אללהו אכבר. שריפות יער גדולות משתוללות ב-14 מחוזות במדינה, עיקרן במחוז הצפוני טיזי אוזו. הן גבו לפי שעה את חייהם של עשרות בני אדם, בהם חיילים אלג'ירים. ارتفعت حصيلة ضحايا حرائق الغابات إلى 65 ضحية من بينهم 28 عسكريا و37 مدنيا. يا رب خاتمتهم، يا رب خاتمتهم، انصر يا رب. כוחות הביטחון באלג'יריה מתקשים לפי שעה להשתלט על הדלקות שפרצו במקביל בכמה אתרים במדינה. منذ بداية سلسلة الحرائق 58 حريق سجل بولاية زوزو تم إخماء 28 حريق ولا تزال عملية إخماد الحرائق. أنا نطفي ورانا نبذل المجهودات واش عندنا بالإمكانيات اللي عندنا وعلى ربي إن شاء الله على ربي إن شاء الله إن شاء الله. אזרחים משתתפים גם הם במאמצי כיבוי הלהבות שמקיפות אותם ומרגישים לבדם במערכה. איפי וואלה, חוקומה מקנש, משפנהש. דולה משפנהש. נש דולה, מה נש דולה, רבק שעב ומד דולה. הדירה אני כולש, כולש מחרוקת. להלמים להש אינתה אלמל מחרוק. בעוד התרחשותן של שריפות ענק שפרצו בעת האחרונה ברחבי הגלובוס יוחסה למשבר האקלים, באלג'יריה יש מי שטוען. מדובר בהצתות מכוונות. رغم من ان الظروف الطبيعيه الحاليه تساعد على انتشار هكذا حرائق فان الايادي الاجراميه ليست ببعيده عنها وقد اثبتت التحليلات الاوليه على مستوى منطقه تيزي وزو بان اماكن انطلاق هذه الحرائق كانت مختاره بصفه دقيقه. גם הערב ממשיכים באלג'יריה לנסות ולהוריד את גובה הלהבות ולהשתלט על השריפות. במקביל לחיפוש הנמשך אחר העומדים לכאורה מאחורי גל השריפות.